לפי מה שאתה רוצה. בסוף בן אדם עושה לפי מה שהוא רוצה. ולפי מה אני ארצה? ולפי מה רצית קודם? עד שבשום, לפי מה רצית? לפי מה שחשבת? ולפי מה חשבת? בואי ניקח אותך. אתה נותן הסבר שכשאתה מגיע לתובנה מסוימת, אז אתה עולה לאחדות בספר, וחוזר ממנה לנפרדות בתחושה של ידיעת האחדות. נכון. הגדרתי נכון? נניח. ואז אתה אומר שהדרך התנהלות שלנו משתנה. אמרתי את זה? אמרת שהחוויה שלנו משתנה. נכון. מסכים איתך. מהרגשה שלי זאת השאלה. לא, הוא שאל שאלה אחרת. בוא נסביר. אם פעם אחת הבנת שאין שאלה, אז אתה אחר כך לא מחפש תשובה מוחלטת. זה ההבדל. זה ההבדל. נגיד שאתה רוצה לעבור דירה, דוגמה. עכשיו, אז בעיקרון אתה תמיד מחפש איפה אני יכול למצוא דירה שיהיה לי בית, כל מה שאני רוצה. אם פעם, ואתה לא מוצא, ואתה מתחרפן מזה שאתה לא מוצא, ואתה פתאום קולט באיזה ברוך אתה נמצא, ואתה פתאום קולט שאף פעם אין תשובה מוחלטת. אז אתה משתגע. אבל אם פעם אחת הבנת שאין שאלה, עכשיו אתה עדיין מחפש, אבל אתה לא מצפה למצוא משהו מוחלט. אתה כאילו מראש מחפש, אתה לא מחפש... השתחררת מהחיזה. לא, אתה השתחררת מלחפש את המוחלט, כי קיבלת אותו בעין שאלה. היה לי את זה, וכמה מכיר רגע, זה הבנו? עכשיו רגע, אבל אני רוצה שנחזור קודם. בן אדם אומר, ואחרי שהבנתי לפי מה אני אחליט, נכון? שחלטה לפני כן. מי רוצה להזדהות? כן, לפי מה ש... את רוצה להזדהות עם השאלה? אוקיי, תשאלי אותה. אוקיי, אחרי שהגעתי למקום של הבנה, ש... לא, תשאלי את זה בשאלה יותר... תשאלי את זה... ונניח שהבנתי את כל מה שאתה אומר. נניח שהבנתי, מה זה עושה לי בחיים שלי? מה זה עושה לי בחיים? אוקיי, מה זה הולך להרגיש יותר טוב? אוקיי, אז אתה אומר, איך? זה איך לא נותן לי אותו? לא, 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 רגע, לא, אבל בוא, איך זה עושה להרגיש יותר טוב? על ידי שאת לא מצפה להרגיש טוב. סתם, על ידי שאת מצפה לא באופן מוכנת. לא, אבל אני רוצה להתמקד בנושא ספציפי, בקטע של להחליט. איך בסוף אני אחליט? אם איבדתי את האחיזה שלי, אז גם אני עכשיו לא יודעת להחליט. נכון. אבל אם איבדת את האחיזה לגמרי, גם לא אכפת לך שאת לא תחליט. גם לא אכפת לי. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד כזה דבר, אני אומר, רגע, הבנתי את הכל, עכשיו איך אני אחליט? איך אני אחליט מה לעשות? אני אומר, תעשה לפי מה שאתה רוצה. לא, הקטע הוא, ואני אומר לו, ולפי מה עשית עד שלשום? לא עד שלשום, לפי מה החלטת? מה שיותר טוב לי. כן. ואיך ידעת מה יותר טוב לך? לפי הסדר. ולפי מה הסדר שלך עבד? לפי? גם לפי מה שחשבתי שנכון, ולפי מה חשבת, ולפי מה חשבת, אז אותו דבר גם עכשיו. אז אני כשיש לי שאלה, אלא מה ההבדל שקודם היה לך רע מזה שאתה לא מצליח למצוא משהו מוחלט. רגע, שנייה, כי קודם אתה אומר, רגע, אבל לא בטוח, אבל לא בטוח, אבל זה כן, אבל זה לא. אבל זה, אתה כל הזמן מסתבך כי אתה לא מצליח, כי אתה קולט שאתה רק יחסי. מה זה משהו מוחלט? זה כמו הדבר מיוחד. משהו שאין לו ההפך. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. מה זה השאלה ההפך? תקשיב שנייה. עצם שאתה אומר מוחלט, זה כמו משהו שיהיה. אבל זה מאוד קשור, וכאילו... הוא זה בחור גאון, הוא בחור גאון. מה זאת אומרת? רגע, רגע. מה זה מוחלט? אני אסביר לך. רגע, את רוצה להסביר לו? חכי לך, תסביר לו. הנה, יש העברה נגד... עכשיו אני מתחכם לנו פסיכולוגיה. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב, בן אדם שלא מבין שזה אחד, אז כל הזמן רע לו בגלל שהוא לא בטוח. הוא אומר, ואולי לא, ואולי לא, ואולי לא. אבל עכשיו שאתה מבין שאין שאלה ואתה רואה את זה מבחוץ, אני אומר, נכון, אני לא בטוח. כאילו, אתה לא מצפה להיות בטוח, כי אתה מבין שמחויב שלא תהיה בטוח. אתה רוצה להיות בטוח? בבטוח אין שאלה. כאילו, קבל את זה, זה כמו שמישהו מתחיל לעשות דבר חדש. עוד מישהו התייעץ איתי, הוא מתחיל לעשות דבר חדש וחווה ספקות. איזה מוכרח שאתה לא מבין בטוח? רגע, בן אדם חווה ספקות. והוא אפילו מקנא, עכשיו שנייה. ספקות, אבל עכשיו הקטע הוא שאתה אמור להבין שתמיד יהיה לך ספקות. כי אם לא יהיה לך ספקות, זה גם לא יעניין אותך בכלל לעשות את זה, גם לא תהיה נפרדות בכלל. אם היית יודע מראש מה יקרה הכל, אין לך בזה שום עניין. ומה, איך זה משתלב עם מה שאתה הסברת על תחושה? מה שאני בא לומר, זה שאת אותו חיים בדיוק, אתה חי בדיוק את אותו דבר,
אלא שאתה חווה את זה במקום אחר. מה זאת אומרת במקום אחר? מהמקום שאת הרצון למוחלטות קיבלת. את המקום של אני רוצה שקט נפשי מוחלט, יש לך. כי אתה אומר, נכון, מהצד של המוחלט אין לי שום שאלה, שום דבר. את המקום של המוחלטות יש לך. אותו דבר. כאילו, אתה לא... אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. אני אגיד שאת מכינה מצגת עסקית. וכל הזמן אתה אומר, הכנתי טוב, לא הכנתי טוב. הכנתי טוב, הכנתי טוב. יכולתי להכין יותר טוב, לא יכולתי. עכשיו, את יודעת, עכשיו, אם את לא מבינה מה שמדברים פה, המחשבות מטריפות אותך. אבל אם את מבינה את מה שיש פה, תדעת, תקשיבי, לעולם אין את המוחלט. את רוצה שיהיה טוב מוחלט? אין שאלה בכלל. אז אין הבדל בכלל בין יש להם. אוקיי, אבל... אז רגע, אז קודם כל, נרגעת. מה השאלה? עכשיו יש לך, עכשיו אני רוצה לספר את זה, אני לא רוצה... את מראש יודעת שאת לא עושה דברים מלאים. כאילו, את מראש יודעת שאין פה שלמות. את כאילו מקבלת את זה שאין פה שלמות. את רוצה שלמות? לכי לאחד. אבל אני הבנתי עוד משהו שנוסף לחוויה שלי